ברוכים הבאים לצלילת עומק. אני לירון ישראלי ממרכז אדמה חיה, וביחד עם שני סוכני AI אני מנגיש לכם בכל פרק מאמר עומק על חקלאות ביודינמית. תודה למגזין אדם עולם שמפרסם שנים רבות את מדור ביודינמיקה שלי. אם שמתם לב לשגיאות קטנות של הסוכנים, אל דאגה, הם עוד ישתפרו. אם אהבתם, תנו לייק ובואו נצלול לעומק. שלום לכולם, היום אנחנו צוללים למאמר של לירון ישראלי על חקלאות ביודינמית. כן, מאמר מעניין מאוד. הוא מציג גישה שרואה בחקלאות משהו חי ונושם, לא רק ייצור מזון. בדיוק. והוא מתמקד ברעיון הזה שהמשק החקלאי הוא בעצם כמו אורגניזם חי, ישות בפני עצמה. אורגניזם. כן, עם אינדיבידואליות משלו. אנחנו ננסה להבין מה זה אומר, כאילו, איך הגישה ההוליסטית הזו עובדת בשטח. אוקיי, אז המשימה שלנו היא כזה, לפרק את הרעיון הזה של החווה כישות חיה, ונראה איך ההסתכלות הזו אולי משנה את הדרך שבה אנחנו חושבים על חקלאות. ואולי על מערכות אחרות גם. נכון, אולי אפילו על מערכות אחרות. אז בוא נתחיל. אז קודם כל, אולי קצת רקע, רק כדי ש... כן, בטח. המונח הזה, ביודינמיקה, הוא הופיע ב-1924. זה היה בעקבות קורס של רודולף שטיינר. שטיינר. כן, והרעיון הוא לחבר בין ביו, שזה חיים, לדינמיקה, שזה הכוחות, התנועה בטבע. אוקיי. וחשוב להבין, תראה, כמו שדוקטור פייפר כתב, כבר בשנות ה-50, זאת לא איזו שיטה סגורה וקפואה. זו גישה שכל הזמן מתפתחת, יש בה עוד הרבה פוטנציאל, מה שנקרא. הבנתי, והמאמר של ישראלי הוא מדבר על 5 עקרונות יסוד, נכון? נכון, 5 עקרונות מרכזיים. אולי נעבור עליהם ממש בקצרה. בשמחה. אז הראשון, שהוא בעצם הליבה של המאמר, זה באמת לראות את המשקה כאורגניזם חי ואינדיבידואלי. נרחיב עליו עוד רגע. אוקיי. השני זה ההישארות בממלכת החיים. זאת אומרת, להשתמש כמה שיותר בתהליכים טבעיים, בחומרים חיים. כמו קומפוסט. כן, קומפוסטים מיוחדים כאלה, תמציות צמחים שעוברות הכנה מסוימת, קוראים לזה תכשירים ביודינמיים, במקום כימיקלים כמובן. הבנתי. השלישי זה החשיבות של המגוון, לשלב גידולים, בעלי חיים. זה יוצר מערכת יותר יציבה, יותר עמידה. הגיוני. הרביעי זה לעבוד עם המקצבים של הטבע. יש להם לוח שנה ביודינמי כזה שמנסה להתאים את העבודות החקלאיות למקצבים קוסמיים של הירח, כדור הארץ. וואו. והחמישי זה החיבור. החיבור בין החקלאות לקהילה, הקהילה שתומכת, שניזונת מהתוצרת. מעניין מאוד. אוקיי, אז בוא נחזור לעיקרון הראשון. זה שבלב המאמר, החווה כאורגניזם חי. מה זה אומר בתכלס? זו בעצם ראייה כוללת. הכל קשור. החקלאי, האדמה, הצמחים, בעלי החיים, הם כולם איברים בגוף אחד שלם. ממש גוף חי. כן. והתפיסה הזו, היא עוזרת לחקלאי להבין את הצרכים האמיתיים של המשק שלו. למה דברים קורים כמו שהם קורים? אפילו מה הייעוד של המשק הזה? לאן הוא שואף להתפתח? והמאמר משתמש בדימוי די חזק כדי להסביר את זה. משהו על אישות חקלאית הפוכה. כן, זה דימוי מדהים. הוא ממש הופך את החשיבה. איך זה עובד? הוא מדמה את האדמה, את פני הקרקע, למעין שרעפת בגוף. אוקיי. מתחתיה, בתוך הקרקע, קורים תהליכים שמזכירים עיכול. פירוק של חומר אורגני, פעילות של מיקרואורגניזמים, תהליכים שצריכים חום, לחות. כמו בבטן, מה שנקרא. בדיוק. ומעל פני האדמה, בצמחים, באוויר, שם קורים תהליכים שהם יותר דומים לנשימה ולמערכת העצבים. פוטוסינתזה, קליטת אור. כן, פוטוסינתזה, תגובה לסביבה, דברים שקשורים יותר למינרלים ולאור. אז בעצם אם חושבים על זה ככה, הראש של החווה, המרכז החושב והמרגיש שלה, הוא למטה, באדמה. וואו, זה באמת הפוך. לגמרי. וזה רעיון חזק, כי הוא מדגיש כמה חשוב לשמור על הקשר, על הזרימה הזאת בין מה שקורה למעלה למה שקורה למטה. הרצף הזה חיוני. אז אם הראש באדמה, איך זה משנה את הגישה של החקלאי? מה הוא עושה אחרת? זה אומר שהוא צריך לדאוג לאיזון
בין שני התהליכים האלה. למשל, הבריאות של הקרקע חשובה לא פחות, ואולי אפילו יותר מהעלים הירוקים שאנחנו רואים. הבנתי. וזה מתחבר לעוד נקודה במאמר, על שאיפת החנקן. כן. לפי התפיסה הזו, החנקן קשור איכשהו לתחושה, לתנועה. ויש צמחים מסוימים, הקטניות, כמו חומוס, פול, שועית, שהם בעצם נושמים חנקן מהאוויר ומכניסים אותו לאדמה. זה כאילו הם מחדירים לאדמה רגישות. וואו, אז התנועה הזו של החנקן היא כמו חילוף חומרים חיוני באורגניזם הזה. בדיוק כך, זה חלק מהחיים של הישות הזאת שנקראת חווה. והמאמר גם מדבר על זה שככל שהמשק סגור יותר, כלומר מקיים את עצמו, יש מעגל הזנה בין השדה לבעלי החיים. נכון, מה שנקרא קיום עצמאי או אינדיבידואליות של המשק. אז ככל שהוא כזה, כך הבריאות של כל המרכיבים שלו עולה, כולל האנשים. בדיוק. המעגל הסגור הזה תורם לבריאות של כל המערכת, וזה לא רק פיזי. יש פה גם אמירה על החקלאי עצמו. איך? על ההתפתחות האישית שלו, על האני שלו, שמתחזק דרך היכולת הזו ליצור ולקיים את הישות החקלאית הזו. זה דורש מודעות אחרת. זה חזק. הקשר הזה בין המשק להתפתחות האישית, וזה באמת, כמו שאמרת קודם, מעורר שאלה. נכון. האם הרעיון הזה של אורגניזם חי יכול לחול רק על חווה? המאמר רומז שלא בהכרח. בדיוק. הוא פותח את זה למחשבה. האם אפשר להסתכל ככה גם על בית ספר, על יישוב, אולי אפילו על עיר שלמה? כן, הוא נותן דוגמה מעניינת למחשבה. נגיד שכונה שמכוסה כולה בטון, באספלט. אוקיי. איפה האדמה החברתית שלה? איפה השאיפת חנקן שלה? איפה התנועה הזו של רגישות וחיבור בין האנשים, בין המרכיבים? זו שאלה מצוינת. איך חוסר כזה משפיע על החיים החברתיים שם? זה כבר לוקח את הדיון הרבה מעבר לחקלאות נטו. ומה שחשוב אולי להדגיש כאן זה שהראייה הזו של החווה כאורגניזם, לפי המאמר, היא לא סתם מטאפורה יפה. לא. לא. היא מוצגת ממש ככלי עבודה, כלי מעשי לחקלאי הביודינמי. דרך שמסייעת לו להבין איך לעבוד עם החיים, לא נגדם, מתוך כבוד לשלמות שלהם, לקשרים הפנימיים. אז אם אנחנו מסכמים רגע, המקור הזה מציע לנו זווית הסתכלות אחרת לגמרי על חקלאות. לא כמו איזה פס ייצור, אלא יותר כמו ישות חיה. ישות חיה שלמה מורכבת, עם דינמיקה פנימית שצריך ללמוד, לכבד, אולי אפילו לטפח. לגמרי, וזה באמת משאיל אותנו עם מחשבה להמשך. שאלה שהמאמר כזה שותה לנו בראש. כן. אם חווה באמת יכולה לתפקד ולהיחוות כאורגניזם חי, מה יקרה אם ננסה להסתכל ככה גם על מערכות אנושיות אחרות? קהילות, ארגונים, אפילו ערים. מעניין. האם ההתבוננות כזו תעזור לנו לזהות את הצרכים האמיתיים שלהן? את חילוף החומרים החברתי שלהם, מה בונה את הבריאות הכוללת שלהן? ומה קורה כשמשהו חסר, כמו אותה שאיפת חנקן? בדיוק. מה קורה כשמרכיבים חיוניים כאלה, חברתיים, תרבותיים, רוחניים אולי, נחסמים או פשוט לא קיימים במערכת? זו כבר שאלה גדולה שנראה לי שכדאי להמשיך להרהר בה. עד כאן הפרק של צלילת עומק. אם אתם רוצים לדעת עוד על ביודינמיקה והעבודה של אדמה חיה עם כל הספקטרום החקלאי, בקרו באתר של אדמה חיה. חפשו אותנו ברשתות החברתיות. והכי חשוב, אני והסוכנים נשמח שתפיצו את ההקלטה הזאת לעוד אנשים שרוצים לעשות חקלאות בשירות החיים.